E la conclusione del nostro viaggio della memoria, ci siamo già visti con chi di più, con chi un po' di meno, ma ci siamo visti tutti già nelle vostre scuole e anche a Praga, a Terezin, a Pirna, a Lidice, durante i tre turni del viaggio della memoria 2016. Questa è l'unica iniziativa dove siamo tutti insieme e c'è un motivo, il motivo è qua sulla mia sinistra, è una testimonianza molto particolare. Questo signore di quasi 90 anni ha fatto migliaia e migliaia di chilometri per parlare con voi, è l'unica iniziativa che fa in Italia, quindi è qui per parlare con gli studenti di Reggio Emilia e do il benvenuto a Avram Aviel. Welcome, Avram. כשהייתי בפרטיזנים הייתי מסתכל קדימה וגם אחורה וגם לצדדים. Quando ero nei partigiani ero abituato a guardare davanti, dietro e anche dalle parti. Fanno girare chi vuole dare. ברגל אחת הייתי בגיהנום ועכשיו כשאני מסתכל עליכם אינני מאמין למראה עיניי. Quando vi guardo non riesco a capire se sto sognando o se è realtà. אני עדיין חולם שאני נאבק ובורח, נאבק ובורח. האם זה חלום או מציאות? טוב שזה עכשיו חלום. Oggi a me non manca niente, ho tutto quello che mi serve, però ancora oggi io sogno di combattere e di scappare, di combattere e di scappare, ed è un bene che adesso sia solo un sogno. Io sono l'unico sopravvissuto della mia famiglia, sono rimasto l'unico da solo e adesso invece ho una famiglia molto grossa. E loro sono la mia, e voi anche fate parte della mia famiglia. Come prima cosa mangiamo e dopo andiamo col pullman su a Scesopoli, facciamo una breve visita del posto. Prima di mangiare però un saluto da parte del comune di Selvina. Intanto grazie per aver organizzato questa straordinaria domenica, per noi è un giorno importante come lo sono stati l'anno scorso la giornata internazionale con altri ex bambini di Selvino, per cui davvero il nostro benvenuto a voi, alle vostre figlie,
cerchiamo magari in piccoli gruppi, l'avevamo fatto 2 anni fa con una scuola, in piccoli gruppetti, ma di visitare solo, diciamo, l'atrio principale della struttura. E questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. Magari uno di qua, uno di là. To come in? Yes, step in. Your house. Yes, you both in the room. Ecco. Io dispiace di non parlo italiano, solo poche parole. Vi abbraccio e vi amo. זה היה 4 חודשים אחרי גמר העולם, מלחמת העולם השנייה. הגעתי לאיטליה, ידעתי, דרך טריאסטר ידעתי, עכשיו אני יכול לנוח במנוחה. הפעם אפילו על האדמה, אבל בשקט. נכנסתי למלחמה, הייתי בן 14, כשנגמרה המלחמה, כבר הגעתי כמעט ל-16 וחצי. כשהגעתי לאיטליה, למילאנו, הביאו מיליוני צ'ינקווה, אמרתי, אני צריך להוריד כמה שנים ולהיות בחזרה ילד. שאלתי איפה יש פה ילדים, כדי שאוכל, אמרו לי, שם על ההר יש איזה מוסד ששם אוספים ילדים. אז יצאתי לדרך, אני הגעתי לבד, בלי כל קבוצות, כפרטיזן. יצאתי לכביש ממיליאנו, לדרך לברגמו. עצרתי,
רמתיעד לנהגים הטובים האיטלקים, צעקתי, ברגמו, ברגמו, והם עצרו. החלפתי כמה מכוניות מסע כאלה, עד שהגעתי לברגמו. הגעתי לברגמו, שאלתי איך עולים בו לסלווינו. אמרו לי, עכשיו זה מאוחר כבר, אין לו אוטובוס ואין אפשרות להגיע. אם אתה רוצה, ברגל. שאלתי מהי הדרך הכי קצרה, אמרו, יש רכבת שעולה בשביל בהרים, שמתאפסת כך בהרים, אבל עכשיו היא כבר לא עובדת. אמרתי לה, בדרך הקצרה, כמו שהרכבת הלכה, גם אני אלך, לא מסביב. ויות ובפרטיזנים למדתי ללכת טוב מאוד, כ-30 קילומטר כל לילה, אז הלכתי. הגעתי למקום הזה, על יד השער, השמש כבר התחילה קצת לרדת, מהר עוד ראיתי אותה, ואין איש, לקחתי את השער הזה וינעתי אותו חזק חזק, כדי שיהיה רעש, שמישהו יצא. יצא איש בלבוש כמו חייל, עם סוודר, כמו חייל, בצבע כזה, ניגש אליי ושאל גם מה אתה רוצה. אמרתי לו, אני רוצה להיות עם הילדים. הוא הסתכל עליי והוא אמר, זה ילד, פרטיזן, מגולח, הייתי אחרי טיפוס. אמרתי לו, אני רוצה להיכנס, ללמוד יחד עם ילדים. הוא אומר, לך בחזרה למילאנו. אמרתי, אני לא הולך מכאן, אם לא תפתח את השער, אני יודע לקפוץ מעל השערים. עברתי כבר דברים כאלה והפכתי להיות בחברה פרטיזן. הוא כבר הלך, כאן. שצעקתי, הוא חזר בחזרה. אמר לי, אפתח לך את השער, הלילה תשאר פה, מחר נראה, תעזור לי למילאנו. הלכתי אחרי חייל שני שבא לקחת אותי, והלכתי בשקט כדי שלא יחזירו אותי בחזרה. זה היה פה מסביב מקום עם אבנים קטנטנות, והלכתי אחריו בשקט, רק שמעתי את הרעש של האבנים. כשהייתי בפנים, לקח לחייל והוביל אותי למקום איפה אני ישן. פחדתי לדרוך על מדרגות היפות משיש, שלכלך אותם, וכלכלם לא הייתי רגיל לזה. והפעם הראשונה, אחרי שנים, קיבלתי מיטה עם סדין לבן, עם שמיכה. אני כבר לא ידעתי מה עושים עם זה. לישון לא יכולתי מהתרגשות. ומהסדים, מהזה, אני רגיל, הייתי לישון על רצפה ולא במיטה כזאת יפה, והפחדתי מה יהיה מחר. ירשו אותי מכאן, מהגן עדן? לא. מאז הפכתי להיות ילד, זרקתי כמה שנים ממני, והתחלתי ללמוד ונשארתי פה מספטמבר 1945 עד יוני 1946. הפכתי להיות לילד טוב, אפילו הדרכתי ילדים קטנים ממני ללמד אותם מה שאני ידעתי ומה שלא ידעתי. והפכתי להיות ממנהיגי החבורה, מהפעילים בחבורה, וככה מכאן הייתה הדרך לארץ ישראל. סיפרתי כבר, ראיתם גם בסרט חלק, כל המשפחה הולכה. נשארתי לבד, גם הגעתי לכאן לבד. היום יש לי אתכם משפחה שלמה, אני מתרגש לראות אתכם מקבלת הפנים. תודה רבה, גרציה.